שאלת השאלות צריכה להישאל כאן היא, קדושים תהיו. מה זה קדושה? במה זה מתבטא? איך נהיים קדושים? המילה קדוש אצלנו הרבה פעמים קיבלה מושג ארטילאי מאוד, שרוצים לתאר מישהו שהוא לא מזוהה, לא מוכר, לא מובן, משהו שעלו מאיתנו, אומרים, תשמע, הוא מאוד מאוד קדוש. מה המושג של המילה קדוש? המושג המופשט של המילה קדוש. מה זה? איך קונים את זה? איך מגיעים לזה? זה רק אנשים יחידים בדור, יחידי סגולה, זוכים לזה, או שמה כל אדם ואדם יכול להגיע לזה. זה נדרש מכולם, או שמה זה נדרש רק מחלקם. ואיך זה מתבצע בשטח? אני רוצה עכשיו להיות קדוש, מה אני אמור לעשות? לטבול בקרח, לעשות גלגולי שלג, ללכת ולעשות תעניות הפסקה ממוצאי שבת עד יום שישי, לשכב בין נמלים שיעקצו אותי, או נמרח את גופי בדבש שיעקצו אותי הדבורים, מה אני אמור לעשות? אותי כל הדברים האלה שהזכרנו, כותב המסילת ישרים הם דברים זרים לשכל. אין בהם שום היגיון, שום שכל. אלא מה כן? קודם כל, אפשר להסתכל במילים של הפסוק. וידבר אדוני משה לאמור, דבר אל כל עדת בני ישראל. מתי זה פרשה שנאמרה בהקהל? זה לכולם. כל יהודי ויהודי מצווה להיות קדוש. אוף. יש אנשים ברחוב, אני אגיד לו, תשמע, נראה עכשיו אחד עם קוקו, ואת רואו כולו קוקו, מכף רגל עד ראש קוקו. הוא כולו מעושן, כולו מדרוב, זרוק באיזה, אני יודע מה, בזימבבואה, באיזה חור, אני יודע, בגואה, זרוק לך שם על הרצפה, ואני אומר לו באוזן, הלו, אתה יודע שאתה מצווה להיות קדוש? אני אגיד, בוא נעד, זה משוגע. חשבתי שאני דפוק, אני רואה כנראה שדפוקים יותר ממנו, הוא יגיד לי. אני קדוש? אני חי בין גויים, אוכל כמו גוי, אוכל כמו שכל מה שזז, ואם לא זז אני מזיז אותו ואוכל. רואה מה בא לי, שומע מה בא לי, מתלבש כמו גוי, תסרוקת ותספורת שלי כמו גוי, קוקו, יש לי רסטות. אני מנסה לחכות להיות בוב מרלי בעזרת השם יתברך. אני, בונה, אני בקיצור, אח שלי, בוי ג'וי, בוי גוי, ילד גוי. אדוני, מה אתה מבלבל לי את המוח עם קדושי, קדושה? אתה מצווה להיות קדוש, בדיוק כמו שרבנו הארי היה מצווה להיות קדוש, כמו שרבי שמעון בר יוחאי היה מצווה להיות קדוש, או כמו שכל הדת בני ישראל בדורו של משה רבנו מצווה להיות קדושים. הרי נעזוב, אמנם למדתי פעם בישיבה, אתה יודע, זה... אח שלי זה פסה, זה היסטוריה. ואני אחזור ואומר לו באוזנו, ידידי, אתה מצווה להיות קדוש, ובשמיים כשאתה תגיע לשמיים, ישאלו אותך בשמיים, למה לא היית קדוש? אתם מבינים על מה אני מדבר אתכם? לא, ישאלו יהודי הכי רחוק, למה לא היית קדוש? וואו. הרמב״ם כותב, שתדע לך, שבשמיים, לא מבטרים. לא מבטרים. אנשים חושבים שכשאני אומר בשמיים לא מבטרים, זה כאילו בשמיים חס ושלום מחפשים ברע שלך. בשמיים לא מבטרים על אף יהודי. וזה אומר, נגיד שאבא שלך אומר, תשמע, אני לא מבטר עליך ואני לא מבטר על זה שאתה תגיע לרמה הכי גבוהה שיכולה להיות. ואומר הרמב״ם, דע לך, אפילו ירובעם בן נבט, תקשיבו טוב, ירובעם בן נבט שחנבט שחטא והחטיא את ישראל. שהעמיד שתי עגלי זהב, אחד בדן ואחד בבאר שבע, ואמר, חבר'ה, לא עולים לירושלים, החודש אשר בדה בליבו, המציא לעצמו חג, לא ירשה לעלות לירושלים, מי שעולה נהרג, העמיד שוטרים, והבן שלו אביאם, בשביל זה זכה לקבורה, בגלל שנמצא בו דבר טוב, שהוא לא רצה לקיים את גזירת אביו בדבר הזה. רבותיי, אותו ירובעם בן נבט אומר הרמב״ם, תקשיבו טוב, אדם שחטא ויחטיא בעבודה זרה, אדם שהיה מקריב קורבנות לעבודה זרה,
והרמב״ם דע לך, את ירובעם בן נבט יתבעו בשמיים, למה הוא אכל בלי נטילת ידיים? שמעתם לשון? מה? נטילת ידיים, איפה אני מונח? רבותיי, קח היום את הבן אדם הכי מטורף שאתה מכיר, הכי מטורף שאתה מכיר ברחוב, זה עדיין לא ירובעם בן נבט. יבואו אליו וישאלו אותו, חבוב, למה אתה אכלת בלי נטילת ידיים?